גבירותיי ורבותיי, היום יום חמישי, כ"ה בחשוון תשפ"ד, 9 בנובמבר 2023. בחודש האחרון, חודש המלחמה, נשאלתי הרבה פעמים על ידי כל מיני אנשים, בייחוד כאלו שנחשפו לנוראות שהיו בשבעה באוקטובר בשמיני עצרת, אותה שבת, למה האכזריות הזאת? מאיפה באה האכזריות הזאת? שריפת אנשים, קטיעת צווארים, אונס, כל ה... מאיפה? למה? מה? נגיד רוצים להרוג, יאללה, שיהרגו, אבל למה האכזריות הכל כך חזקה הזאת? מאיפה זה בא? מאיפה זה נובע? התשובה מורכבת. א', זה, אם מסתכלים על מה שקרה כאן, זה לא דבר יחידי. אנחנו רואים את ההתאכזרות הזאת, ראינו אותו גם במלחמות קודמות, בעיקר במלחמת השחרור, אבל גם רואים את זה בימים אלו, בשנים אלו, בהרבה מקומות אחרים במזרח התיכון, בסוריה, דברים נוראים ואיומים הולכים שם, בערך בסגנון מה שהיה באותה שבת אצלנו. או בעיראק, אנשים מפוצצים, אנשים שמים להם, יש תמונות איך אנשים שמים לאחרים, סונים לשיעים או ההפך, חומר נפץ בכיסים ומפוצצים אותם, והבן אדם מתפוצץ מתוך הכיסים שלו. דברים נוראים ואיומים. רואים את זה בתימן, רואים את זה בלוב, רואים את זה בסודן, רואים את זה בדרפור, שם עם כל המעשי אונס גם כן, וקוטים את הרגליים של הגברות שלא תוכלנה לברוח. דברים נוראים ואיומים. זאת אומרת שמה שקרה כאן, זה לא שונה באופן עקרוני מההתנהלות הכל כך אכזרית בסכסוכים שאנחנו רואים בכל רחבי המזרח התיכון. והשאלה היא, מה? למה? מאיפה זה מגיע? ולאן זה... מה המקור של הדבר הזה? כמו כל דבר, או כמו הרבה דברים, בעיקר אלו שאני מדבר אליהם בהרצאות שלי, שקשורות למזרח התיכון, הדברים נובעים משני מקורות. המקור האחד זה הסוציולוגיה של המזרח התיכון, שהיא בת, לא יודע, מאות אלפי שנים, מאז שבני אדם ניסו לחיות באזור הזה. והשני זה הדתות של המזרח התיכון, ובעיקר האסלאם. ולמה אני מתכוון? הדבר הראשון, ההיבט הראשון, זאת אומרת, ההיבט הסוציולוגי. את הסוציולוגיה של המזרח התיכון מעצב המדבר. 98% משטחו של המזרח התיכון, ממרוקו ועד עיראק, מסוריה ועד תימן, זה מדבר. ובמדבר אתה חייב לשמור על מקור המים שלך, מכיוון שיש אחרים שנגמרו להם המים והם יבואו אליך, ירצו לקחת ממך את מקור המים, ואתה חייב להגן על מקור המים בכל מחיר, מכיוון שאם הם יצליחו להתגבר עליך ויזרקו אותך למדבר, אתה מת תוך שעות. ולכן המאבק על המים הוא מאבק על כל הקופה, לחיים ולמוות. זה או אנחנו או הם. ולכן, אתה חייב להילחם בצורה כזאת, לא רק שהיא תחסל את האויב שלך עד הסוף, היא גם תרתיע את שאריות האויב שלך מלבוא עוד פעם בפעם אחרת, והוא, כשיספר את זה לאחרים, איך אתה מתנהג, אז אוי ואבוי יהיה לאחרים, ולכן הם ייזהרו ולא יבואו אליך. קוראים לזה הרתעה. והרתעה, אתה יוצא רק באמצעות תגובה מאוד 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 לא פרופורציונלית, אפילו על התגרות הכי קטנה. וככה, אתה שורד במזרח התיכון. אני מדבר כרגע על הנושא של המאבק על המים. ולכן, אתה תנקוט את הדברים הכי נוראים, את צורות העינויים הכי ארוכות והכי משפילות והכי מכאיבות, כדי ללמד את כל מי שבא אליך לקחת לך את המים, את הלקח הדרוש, כדי שלעולם לא הוא ולא חבריו יבואו בשביל עוד פעם לגעת לך במים. למה? כי אתה חייב לעשות את זה. כי אם יצליחו להתגבר עליך באמצעות אכזריות, אז אתה תלך למדבר, אם תשרוד, ושם תמות בצמה. ולכן, כך המזרח התיכון מתפקד כבר מי יודע כמה אלפי שנים, הרבה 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 לפני שהדתות הגיעו לאזור הזה. המאבק על המים הוא מאבק נורא ואיום, מאבק אכזר. והסיפורים שיש בכל מיני ספרים, כמו הים אל-ערב, מתעדים
איך אלה קטעו לאלה איברים, איך אלה מה שעשו לאלה. אל תשאלו. דברים נוראים, כולל אונס, שזה עוד דוגמה לאיך אתה משפיל את האויב, איך אתה גורם לו להרגיש גרוע ולהרגיש רע, עד כך שהוא יהרוג את בנותיו אם תיכנס לה להיריון כתוצאה מאונס, שזה הדבר הכי גרוע. זה היה המצב, נגיד, עד לפני 1400 שנה. האסלאם הגיע בשביל, בין השאר, לפתור את הבעיות הללו, כדי שלא יריבו אחד עם השני, כדי שירגישו אחים אחד של השני, אחים לדת, ויפסיקו להילחם אחד מן השני, ויהיה שלום אסלאמי, פקס אסלאמיקה, שיהיה בעולם. זה היה אחד מהרעיונות, כאשר את האגרסיות שממילא נמצאות בתוך האנשים, בואו נאחיד אותם, נפנה אותם החוצה אל הכופרים, וככה אללה בטובו בחסדו ייתן לנו את ארצות הכופרים, את רכושם, את בנותיהם ואת חייהם. וככה אנחנו, כן, נפרוס את האסלאם על כל העולם, וכל העולם יהיה תחת פרסות סוסינו וחרבותינו, דין אללה בסייף, כן? דתו של אללה באמצעות החרב. ואכן, הקוראן גם מביע את הדברים הללו בכמה מקומות. אני אתן לכם רק שתי דוגמאות. האחד, דוגמה אחת, זה פסוק בפרשת תאובה, פרשה, כן, בסורה 9, פסוק 111, שאומר ככה, נקרא בערבית ואני אתרגם. אין אללה אשטרה מן המואמינים אנפוסהם ואמואלהם בן להם אל-ג'נתה יוקטלון פי סביל אללה פיקטלון ויוקטלון. אוקיי? וזה חשוב. כן? פסתבשרו בבייעכם אלזי בייעתם בה וذلك هو الفوز العظيم. התרגום של אורי רובין, אללה קנה מן המאמינים את נפשם ואת רכושם, ובתמורה יזכו בגן עדן. הם יילחמו למען אללה, ויהרגו ויהרגו, ובהמשך, על כן שמחו בעסקה אשר עשיתם, שמכרתם לאללה את נפשותיכם, זוהי הזכייה כבירה. מה הרעיון? אללה קנה מבני אדם את נפשותיהם. נפשותיהם של בני אדם לא שייכים להם, הנפשות שייכות לאללה. כי הוא קנה אותם. ולכן, אם אתה חי, זה רק בגלל שאללה עדיין לא לקח לך את הנשמה שמכרת לו. זאת אומרת, אם אתה נכנס למלחמה למען אללה, פי סביל אללה, ואתם תקטלון ותוקטלון, זאת אומרת, אתם גם הורגים, אבל גם נהרגים, וזה בסדר, כי ממילא נפשותיכם שייכות לאללה, וזה בסדר, תשמחו, כי יהיה לכם את הג'נה, יהיה לכם את גן העדן, כן, בשמיים, אחרי החיים, החיים ממילא הם זמניים, בגן עדן תהיו לנצח, עם כל הדברים הטובים שיש בגן עדן, וזו העסקה שלכם, הסתבשרו, זאת אומרת, תשמחו, כן, תעלזו ותעלצו, עם העסקה הזאת שאללה עשה עמכם. אז זה, ההתייחסות העצמית, זה שאנחנו יכולים להרוג ולהרג, וזה בסדר גמור, לא יקרה כלום. עד כך אנחנו מוכנים לסבול את הסבל. דבר נוסף, יש באותו פרק, כן, פרק התאובה, פסוק 14, נאמר כך, קטלוהם יעזבוהם אללה באידיכם ויחזיהם וינסורכם עליהם וישפי סודור קאום מואמינים. תרגום, נקרא עכשיו מהתרגום של יוסף יואל ריבלין, אבא של רובי ריבלין, אומר ככה, הילחמו איפה בהם, אומר בכופרים, יסרם אלוהים בידיכם, יסרם בידיכם, זאת אומרת, יענה אותם בידיים שלכם, וסמם חרפה, והגביר אתכם עליהם, וריפה לבבות עם המאמינים. זאת אומרת, יש פה באמת, תענו אותם. למה? כי אללה מענה אותם באמצעות ידיכם. אתם פה השליחים של אללה כדי לענות אותם, את הכופרים ואת כל אלה שקמים כנגדכם, וזה בסדר גמור. זאת אומרת, יש לנו פה את ההתייחסות הכפולה של הקוראן בפרק אחד. מצד אחד, אתם הורגים ונהרגים,
וזה בסדר עם הסבל. ומצד שני, אתם מענים את האחרים כידו הארוכה של אללה. וזה גם כן בסדר גמור. והסבל שלכם, כן, מתואר, מתועד בפסוק אחר, שאומר, אין אללה מע סאבירין. אללה הוא עם בעלי הסבר. סבר בערבית זה צירוף של סבלנות בהיבט של זמן, והנכונות לסבול בהיבט של התחושה. זאת אומרת, אם אתה מוכן לסבול, כן, שיהיה לך סבל ותאונה, לאורך זמן, אללה איתך. אין אללה מע סאבירין. אללה הוא עם בעלי בעלי היכולת לסבול לאורך זמן. זה סבר בערבית. וזאת אומרת, שאם הם מענים אתכם, קחו נשימה, זה בסדר, קחו את הזמן, יום יבוא, ואללה ייתן לכם את האפשרות לענות אותם בידיכם. זאת אומרת, אללה יענה אותם באמצעות ידיכם. וככה בעצם האסלאם לקח את הסבל הנורא שהיה בתרבות השבט, ונתן לו חותם הכשר דתי. ועכשיו כל הסבל שאנחנו עושים להם, זאת אומרת, אנחנו המוסלמים עושים לכופרים או ליהודים או לכל האחרים, אלה שלא קיבלו עליהם את האסלאם, זה בעצם סבל שאללה מטיל עליהם, ואנחנו לוקחים את כל האגרסיות שלנו ועושים את מה שאללה ציווה אותנו לעשות להם, מכיוון שממילא גם אם אנחנו נהרג, אללה קנה מאיתנו את נפשותינו, וכל רגע שאנחנו עושים את זה, זה זמן שאול שאללה נתנו לתפקד בעולם, ולכן אנחנו צריכים לעשות מה שאללה אומר לנו, מה שנקרא אל ג'יהד פי סביל אללה. זאת אומרת, ג'יהד למען אללה, בשביל אללה, בשביל שהולך אל אללה. זאת המילה בערבית ובעברית. זאת אומרת, כאן אנחנו רואים איך האסלאם לקח את תרבות הסבל, או תרבות גרימת הסבל, או התרבות מתירה לגרום סבל, שמקבלת את הסבל כדבר לגיטימי, ונתן לו חותם הכשר דתי. והיום אנחנו ואחרים צריכים להיות קורבנות של האידיאולוגיה הכפולה הזאת, של התרבות השבט מצד אחד, שהיא אכזרית בהגדרה, ותרבות האסלאם מצד שני, שמשתמשת באכזריות הזאת בשביל לפרוס את האסלאם על גביהם של הכופרים. אלה הם כן הטקסטים, אלה הרעיונות שטבועים. אני לא אומר בשום אופן שכל המוסלמים הם כאלה, וכל שבטי המדבר הם כאלו. וכאן באמת צריך לציין שבין אלו שהצילו, כן, בחורים בחורות, מהמסיבת הטבע שהייתה שם, היו בדואים מהנגב, מרהט, בעדותה של אחת הגברות שהעיד על זה ברדיו. אני לא, בשום אופן אני לא אומר שכולם כאלו. אבל אלו שכן נוקטים את האלימות כלפי אחרים, הם בנויים על הדבר הזה, של הצירוף של אלימות השבט מצד אחד, ואלימות המתועדת או המוכשרת על פי תרבות האסלאם מצד שני. הם אלו שכך הם פועלים, זה המיינדסט שלהם, השבטי דתי משני הצדדים, וכך הם מתנהגים לאחרים. האידיאולוגיה הזאת או שיטת הפעולה הזאת חייבת להיות במוקד של ההתעניינות של המדינות ושל העמים שרוצים לחיות בלי סבל, בלי מוות ובלי לגרום מוות, לא לעצמם ולא לאחרים. ואותה רבותיי, על קצה המזלג, יש הרבה מה לומר על הדברים הללו, במחקר יש הרבה דברים על הדברים הללו, על הנכונות לסבול, אבל כאן אני רוצה לספר לכם משהו שהוא נותן את הדוגמה לדבר הזה. יש לי חבר שהוא כירורג, רופא כירורג, למד בשנות ה-80 בירושלים, ומיום שניתן לו רשות לבצע ניתוחים, הוא משמש גם כמוהל. והוא ביצע הרבה מילות, כולל במגזר הערבי. ויום אחד הוא בא אליי ואומר, תגיד, איך זה? ערבים, נכון, בארץ הם מלים בגיל מוקדם מאוד, בערך חודש, אבל בכלל בעולם הערבי הם מלים ילד בן עד גיל התבגרות, זאת אומרת עד גיל 13, זה בדרך כלל גיל 9, גיל 10, 11 שנים.
בגיל שהמילה מאוד מאוד כואבת, בניגוד כנראה לתינוק בן 8 ימים או בן חודש, שזה הרבה פחות כואב לו. והוא, כן, המוהל, הכירורג, היה תמיד מגיע למילות אצל ערבים, על יד ירושלים, איפה שהוא למד, ועם הרדמה מקומית, כדי שהילד לא יסבול. ובהרבה מאוד מקרים, האבא אמר לרופא, לא צריך, תחתוך. הרופא היה אומר לאבא, זה כואב. תעזוב, שיחב, לי כאב, לא קרה לי כלום, הכל בסדר. והוא בא אליי והוא שאל, מאיפה מגיע הדבר הזה? לא רק הנכונות, אפילו הרצון לגרום כאב, שהוא ראה והוא חווה בעצמו. וסיפרתי לו את כל הסיפור הזה, עם העניין הזה שהתרבות, השבט פלוס האסלאם מצד שני, יצרו כהות חושים, מעין בלוק, שאנשים לא רואים סבל. ואם רואים אותו, לא, זה לא עושה להם כלום. ואל תשכחו, הנושא הזה של שחיטה, שהיא אחד השיאים של גרימת סבל, ילדים עוברים את זה בגיל צעיר, כשהם שוחטים בבית, באותם מקומות ששוחטים בבית, את הכבשה או את העז, לעידל אדחה ולהזדמנויות שונות, כן, ששוחטים, לוקחים את העז בחדר אמבטיה או בחצר מאחורי הבית, הילדים מחזיקים לה את הרגליים, ואבא שוחט, והילד רואה איזשהו שיחק איתה לפני 2 דקות, עכשיו היא נשחטת, והוא רואה את הפצע, והוא רואה את הדם פורץ ואת הכל, והוא מחזיק את הידיים, את הרגליים של העז, כן, והוא חש את הרעידות שלה ואת ההתנגדות שלה ואת הכל, וילד גדל עם הדבר הזה. עם הנכונות באופן קבוע לתפוס עז ולהרוג אותה בצורה כזאת ולשחוט אותה. זה יוצר מוכנות לדבר הזה וכהות חושים מול סבל ומול שחיטה. אולי לא אצל כולם, אבל אצל רובם לפחות. ומכאן גם הנכונות. ותראו, אנחנו המערביים לא מבינים את הדבר הזה, כי אנחנו, כשאנחנו קונים בשר, קונים את זה סטרילי, נקי, בלי דם, כפו מהסופרמרקט, לא שומעים, לא רואים, לא את הבית מטבחיים, ולא רואים את העיבוד של הבשר, ולא הכל, אנחנו קונים את הכל כפו, סטרילי, בתוך שקית ניילון, שמים את זה לסיר או לאש, וזה הכל. אנחנו לא חווים את החוויות של ההכנה של הדבר הזה, ולכן אנחנו לא מוכנים מבחינה נפשית לראות את הסבל הזה ולחוות אותו. אני מכיר 2 אנשים שביקרו פעם בבית מטבחיים והפכו לצמחונים. אחרי שהם ראו מה קורה בבית מטבחיים, החליטו שהם לא רוצים לגעת יותר בבשר. ואני לא מאשים אותם. יותר רבותיי, הנושא הזה של האלימות, וזה אולי גם קצת מסביר את האלימות בתוך המגזר הערבי, כן, עם כמעט 200 הרוגים מתחילת השנה, באחד נגד השני, במלחמות בין חמולות, בדרך כלל בין משפחות, השוויון נפש כלפי סבל, שזה עלול להיות חלק מהגורמים שאנחנו רואים את זה גם במגזר הערבי בישראל, שזה חלק מההסבר. הדבר הזה, זה פער תרבותי. אין מה לעשות, צריך להודות בדבר הזה. תרבות שחשופה לסבל, לא מקדשת, אבל מכשירה את הסבל, גם באמצעים חברתיים וגם באמצעים דתיים, שונה בהתייחסות שלה בסופו של דבר לסבל, מחברה שבה האדם נועד ליצור עושר, באלף, למנוע סבל, על כל פנים להמעיט בסבל עד כמה שניתן, וכן, התרבות המערבית שרוצה לראות את העושר של בני האדם ולא סבל. וזה בהחלט פער תרבותי שקיים בינינו, לפעמים, הישראלים, המודרניים, ליברליים, מערביים במחשבתם, לבין אויבינו, גם אלו שנמצאים מעבר לגדר. בואו נקווה לימים טובים יותר, לימים של נהיה לפחות מוגנים יותר מפני התרבות הזאת, שהיא באמת תהיה מאחורי גדר כזאת שהיא לא תוכל לעבור אלינו. וזה עושים במזרח התיכון רק באמצעות הרתעה שנובעת מהתחושה שהמחיר של תקיפתנו יהיה חמור מאוד, יהיה נורא והיום. רק כך שורדים במזרח תיכון כל כך בעייתי, שכל כך מקבל את הסבל שהם גורמים לעצמם
וגם לנו על הדרך. תודה רבה, מקווה לימים טובים יותר.